רגע לפני סיום, כולנו עוד זוכרים את הריקוד המיתולוגי של עובדי גשר לציון עשור להקמתה. וכולנו גם זוכרים את הבטחתו של רן שזה אירוע מתקיים פעם ב10 שנים. ובכן, צמיחתה המהירה של גשר צמצמה גם את מרווח הזמן הזה. הכינו את המצלמות וזכרו את הרגע, כי כאשר ישאלו אתכם בעתיד איפה הייתם שגשר רקדו, תגידו, היינו. חברים, קבלו את עובדי גשר. לא מרביצים. שיודע לזרום כדי לתת יבול, זה פירושו של משק עזר, ככה ייכתב בדוח כל השקעה של צור וגזר, היא השקעה לזמן ארוך, רק אל תעשה לברוך, בוא רק רוח ואור התלת עגבניה רקידון, אור הנחל מסחרר את אור החסור, אור הדם בטול את הרדור, הסיירי הטור, אור הנחל מסחרר את אור ההיאחזות. יוכיח הבצל, בשילובים, אין רחס, עליו ובגרש כאן בשורות